אז מה קורה כאן? אופק מאופק גיבי, וכמו שאתם רואים יש מלא פרקור. למה? כי אנחנו משחקים היום מפת פרקור. אז כן, בואו נקרא את החוקים שנייה. play on peaceful t/d difficult t peaceful טוב, אז זה על peaceful. Don't break or place blocks. אני לא יכול במילא. Try not to cheat. How to play and how to play. This map is for beginners. Don't play if you are a pro, it will be too easy. This is multiplayer compatible. משהו כזה. There is cheats also. If you can get past an obstacle, you can just fly over it. Note, you don't have to start at level 1, can start any level. אז די מגניב כאילו שאפשר לעשות איזה כל דבר שבא לך. אוקיי, מה זה? levels. Did you read the rules? כן. בוא נראה. slab parkour practice. אוקיי, אני אשמח לריימבו בו. Don't stop sprinting. If you stop running, kill yourself. שיט, לא. אוקיי, הבנתי קצת. לא. לא, שיט. אוקיי. זהו, אני אעשה את זה. הואה, ואז מפה לפה. ואז מפה לפה. ככה. אומייגאד. לא! זה עשה לי מין ספון פוינט פה. זה היה מפה לפה. מהחלק הזה. If you stop running, kill yourself. אני יודע שהוא כתב את זה, אבל אני לא מתכוון להרוג את עצמי, כי זה פשוט ממש... אני... לא. שיט. טוב. סיימתי? זה ממש קל. ככה להגיד, level 4, level 3, diamonds! זה ממש קל. הואה. אוקיי, אוקיי. הואה. good job, you win. מה זהו זה? בוא נלך the grassy sprint. וואו. זה כזה קשה, אנשים. הואה. אומייגאד, זה היה קצת מלחיץ הקטע הזה. הואה. לא. הבנתי את good job, you win. אומייגאד. שלב 2, space vortex. אהבתי את הקטע הזה. לא! שיט! תפסיק לי לעשות ספרינט ואז זה פשוט נפל לי. וואו וווי. זהו? זה מין פרקור גם? לא. עשיתי זה, לא עשיתי את הלאדר. זה ככה, ואז ככה, ואז ככה, ואז ככה, ואז פה בקפיצה שיפט, ואז עולים לפה, skip this part. אוקיי, פה זה החלק הקשה, אז אני יודע. כי אני לא אוהב את החלקים האלה, אני שונא אותם. מה? אפשר ללכת במקום אחר? אוקיי, הייתי אמור לקפוץ לשם. אוקיי. היה כזה קשה. not too shabby. נראה לי שאני אסיים פשוט המפה הזאת וזהו.
סלאב פרקור. סלאב, פשוט סלאב. מה כזה קשה בסלאב פרקור? לא! נפלתי מפה. וואו, וואו. וואו, וואו. וואו. זהו, סיימתי את המפה. וואו. זאת הייתה מפה ממש קלה. אני אמצא ואני אוריד מפה אחרת. בינתיים אני אצא להפסקה קטנה. אחרי כל הדברים האלה אני אמצא את המפה ואני אתחיל בחזרה. אז כן. אוקיי, אז חזרנו לכם ואנחנו ב-The Anomo Fire 2. Did you read all 3 pages of the book and then sign? Continue the test. unfair. מעשה סטורי, טוב, כאילו ממש אין לי כוח מה? אומייגאד, הוא עושה את זה ממש מגניב. בטן. ואז סיימתי את זה. תסר לו. עושה משהו? אומייגאד, איך לא שמתי לב לזה? אולי אני אקבר קצת את המיוזיק סאונד, משהו כזה. הנה, עכשיו אני יכול לשמוע את הכל קורה. Employee only. Ouch. Damn. הנה. חזרנו לפרקור סוף סוף. אוי. אני אעשה את הקפיצה הזאת. אני יודע איך לעשות את זה. שיט. תהיו. מפה אני לא יכול לעשות את זה כי אני... לא, אני יכול לעשות את זה מפה. אוקיי, אקזיט. אוקיי. סוף סוף. This main room teleporting. Okay, exit. Oh my god. מה לעזל? brainwasher. Oh my god. זה דבר הזה. זה רשע. הנה זה בסדר, אני יכול להתחיל פה. כבר פרקור, יופי. broken not gonna be monitor don't working. מה אני צריך לעשות פה? הנה. לא. לא. מה אני צריך לעשות פה? Joe. Joe is a person that was done 5-7 Hansen. Joe was both in a year after he brought in Steven Hassan and Joe went through more hard extreme testing because he was really smart. On the second to last level, Joe went crazy and punched a hole through the wall and set fire to the whole place. He broke almost everything. The only thing he didn't break was his previous levels and the camera room. He did leave a sign in the main room saying that was what you get for messing with my brain. They brought him back into the level, fixed the whole enough to go each go levels go to the אוקיי, מה? איך אני יכולה לעשות את זה? לא, אי אפשר לעשות את זה. זה בלתי אפשרי. הייתי אמור לעשות מין פוסטפון ואז... לא. פה אני מקבל את הספיד, נכון? כן. שיט. הבנתי איך לעשות את זה. אוקיי.
שם, לא, ואז פה לשם. אוקיי. לא. אני צריך ממש כאילו לעשות את זה באיזשהו מין תזמון. לא, אוקיי, יש לזה תזמון. לא! אוקיי, 3, 2, 1. פאק יא. פה אני מקבל ג'אמפ בוסט. אוקיי. מפה לאן אני צריך ללכת? לכתום הזה? איך? זה די בלתי אפשרי. מאמינים הכל יכול להיות אפשרי. שיט, אומייגאד, זה היה כזה קרוב. פאק יא. שילחת זבל. יופי. אוקיי, ג'אמפ בוסט. לא, די. אני לא יכול. לא. אוקיי. די, זה לא מוצא לי את הספיד. אוקיי. תפסיק את הספיד. אני אמור לקבל את הספיד? אוקיי, הנה, סוף סוף. לא רוצה לי את הספיד. אוקיי, ומפה אמורים ללכת לפה. בלה. הנה. מה? יש! slow and steady. מה זה? What the fuck? No, what the fuck? אוקיי. אסור לגעת באדומים, זה הבנתי, מותר לי לדעת, כאילו בקצוות שלהם אסור ללכת עליהם מלמעלה. אוקיי. פאק יו. אוקיי. לא! דיום, זה כזה קשה. אוקיי. ואז מפה לפה. ואז מפה. אי אפשר לעבור את החלק הזה. סוף סוף. What the fuck? אבל אני יודע לפחות איך לעבור את זה. פה, ואז פה, ואז... ואז וואו. כן. לא קפצתי על זה לעזאזל. זה באמת... היה כתוב כאילו בדיסקריפשן של המאפ שזה באמת ממש קשה. מצאת כה. אוקיי. What the fuck? וואו. לא. לא. זה לא נקרא פרקור, זה נקרא מין מעבדה כזאת שבה הורגים אותך בפאקינג פרקור. סלש. לא עושה זה. אסור לי. אוקיי. פאק יא. לא!
טוב, אז אני אפסיק את הסרטון ואני אמשיך מתי שאני אסיים. אוקיי, חזרתי לכם. פאק. זה יכול להיות. אוקיי. יש. לא, אז אני אמות. צריך להיות פה, ואז כאן, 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 כאן. אין לי את זה. אוקיי, ג'אמפוסט. אני צריך את הג'אמפוסט הזה. אוקיי, יש לי שנייה אחת לעשות את זה. יש לי... אני לא יכולה לעשות את זה כי זה לא עושה לי... אוקיי, אז חזרנו לכם, עברתי את השלב, הבנתי מה קרה לי. הקטע לעשות את זה הכי מהר שאפשר. רואים? ככה. מה שחור עושה. נו באמת סלונס. אני לא יכול עם סלונס. אוקיי. מה? אז זה קרה פה כרגע. אני כאילו בעיה עם זה שאני לא רואה. יש לי בעיה עם הסלונס. די, דיום. לא. אוקיי, מהר. hell no. אוקיי. סלונס ירד לי. ולמה אני לא יכול לעשות... אני צריך לראות מפה לפה. הבנתי למה מקודם נפלתי. ולמה זה כזה מעצבן שזה לא נתן לי לקפוץ מפה לפה. די עם זה, תביא לי לקפוץ משם לשם. סוף סוף. לא, זה לא נותן לי לקפוץ לפה, אני חייב לפה. ואז הואה. פאק יא. דרופר זון. זה מעצבן. מה לעשות מפה? לא. פאקינג הו. הללויה. הבנתי כאילו שזה דרופר, זה כזה זה. שצריכים לקפוץ, אבל תשמע הגיע לסגול לא קורה שום דבר. הנה רואים, הגיע לסגול לא קורה שום דבר. הסגול נותן ג'אמפוסט ענקי. ואז אמורים להגיע לפה ומפה לאיזשהו משהו אחר. ממש אהבתי את זה. כאילו זה ממש מסובך, אבל עדיין טוב מאוד. אוקיי. זה מין מגנטה כזה. לא ממש סגול, זה יותר מגנטה. ולמה זה ממשיך להרוג אותי? סוף סוף. אוקיי, זה היה רשמי, זה היה השנייה הראשונה. אוקיי, נחכה שזה יעוף לי. לא, אז זה החלק הבלתי אפשרי. אוקיי, מפה לשם, ופה נעשה ספון פוינט. ספון פוינט. אוקיי, הנה, לא נעשה פה ספון פוינט. זה אפילו יותר טוב, ממש... לא, זה חלק ממש קשה. פאק יא! אוקיי, זה עשה לי ספון פוינט חדש. מה, אי אפשר לדרוך על הירוקים. זה כאילו על המדומים, זה ממש קשה. כן, זה מה שחשבתי שזה יהיה כזה מרוץ כזה.
מאלה שפשוט הולכים וזה לוקח אותך לבד. אוקיי. הבנתי שאפשר לקפוץ עליהם. לא, אי אפשר לקפוץ עליהם. לא, זה קשה. צריכים לעשות ככה ואז... צריכים לעשות ככה ואז ככה ואז ככה. לא! מה? צריכים לקפוץ? אוקיי, בואו נעשה אף אחד, זה יעזור לי מאוד. כי כל ההד הזה מסתיר לי. Damn, nigga, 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 I don't know what I wanna, nigga, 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 I don't know. When you put my lips together and you came in close and wanna nigga, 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 nigga. Here we come. Dun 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 dun. Yay! Danger rings. Oh. איך אני אעשה את זה? אוקיי, אז חזרתי לכם. סרט אייטם. אז מה זה עשה? מה זה עשה? מה זה פאקינג עשה? לא יודע מה זה עשה. נו, יש לי את הג'אמפ בוסט. Yeah, oh my god. Oh my fucking god. זאת תהיה קפיצה קשה. לא נכון. אוקיי. מפה, לפה. פה לפה. למה יש לי פאקינג סלונס? נו, יש לי רסיסטנס. או. רסיסטנס לא לקרוא. לא, לא, כאילו לרוץ. לא, לצד השני. 3, 2, 1, לא! אני לא רוצה. לא יכול עם זה. אני רוצה בשביל שאני צ'יטר, אני פשוט הגעתי לקטע הזה. יש גיים מוד. אוקיי. מה זה? מה? Oh. The fuck? Hi. Unser. Oh. Ma? What the fuck? אפילו לא נתן לי לקפוץ. זה. איי, הבעיות במפה הזאת, אפשר לדעת אותם. What the fuck? No, what the fuck? Do I look like a fucking monkey? לא יכול עם זה. אני פשוט מטומטם, סתכלו. The fuck? Paper. Repair. ניקח מזה ונהפוך את זה לפייפר. סייטן. פייפר? זה כבר עשה לי את זה? או. זה כבר עשה משהו? בוא נעשה את הפרקור עוד פעם. שיט! אחד מפגר. הצלחתי. פאק יו, לא.
אוקיי, אז זה הפרק להיום, מקווה שנהנתם, אל תשכחו לעשות לייק וסובסקרייב לערוץ, וכן, עד הפרק הבא, ביי ביי.